רק בצחוק. כתבה ריקי זקן. הצחוק הוא הכל, היום, האתמול. נצחק יחד מאותם הדברים, כי אנחנו חברים טובים. נצחק על מה שקרה, היום, אתמול, כי הצחוק הוא הכל. צחוק מצחיק ומתגלגל, כי לא נוכל לשנות את מה שכבר התחולל. קרה אתמול, קרה לפני שנה, בטעות או בכוונה, נצחק על זה כל השנה. כי הצחוק הוא הכל. לצחוק בימים, לצחוק בלילות, כי את מה שקרה לא נוכל לשנות. אם היה טוב או פחות, אמרנו שלום, אמרנו להתראות, לא נוכל לשנות. רק לצחוק ולגלות, טוב, מה טוב, לאהוב ולצחוק. בוקר מעונן. כתבה ריקי זקן. איזה בר מזל אני, התעוררתי וראיתי עננים. ענני נוצה תלויים, עננים לבנים בשמיים כחולים. איזה בר מזל אני, כי בדיוק הגיע רוח, נשבה בין ענני הנוצה שלי. וכעת הם מטיילים בשמיים כחולים. איזה בר מזל אני, בדיוק השמש החליטה לצאת לומר שלום לעננים. איזה בר מזל אני, ראיתי עננים לבנים של אושר כאשר השמש יצאה הבוקר. איזה בר מזל אני, התעוררתי. יום חג שמח. כתבה ריקי זקן. יום חג מגיח בין עננים. קרניים פקיקות, חמות ומחבקות, חודרות לכל החלונות. יום חג והשמש באה להאיר. יום חג והשמש יצאה לשיר. אל קולם רגש משיב זמיר, מזמרר ציוציו. יום חג עולה עכשיו. יום חג שמח על כולנו זורח.
תהנו מן הריח, כי כל ניצן עבורנו פורח. מעברים, כתבה ריקי זקן. מעברים, כולם עוברים בין כל מיני מעברים, יוצאים, נכנסים. דלת נפתחת, דלת נסגרת, דלת נסתרת. לכל כניסה יש יציאה אחרת. כל יום עוברים בין כל מיני מעברים, יוצאים מתוך לילה אל בוקר לבן, יוצאים מתוך סניחה אל פרחי אגן, אל פרח מחייך, אל פרח ביישן, פרח סגור שנפתח. עוברים מעברים, מטפסים למעלה ולמטה מדרדרים. לפעמים פוחדים לעבור את הדלת מן הצד הבטוח והמוכר אל הצד שלא סיפר לפניכם שום דבר. עוברים מעברים, ועל כל דלת משתנה השלט, מאחורי כל דלת מסתתר שיר אחר. כל שיר מעורר, מאחל לכל עובר אושר ואושר. דובון כחול, כתבה ריקי זקן. דובון כחול רוצה לישון, עייף דובון רוצה מיטה וליטופון. נלטף לדובוני את האוזניים, נלטף לדובוני את הלך היין, נגרד לו קצת במצח בין העיניים עם הציפורניים. דובון כחול עוצם עיניים, לילה טוב לוחש בכם, דובון כחול כעת ישן.